אמריקאי, סתם לא. כן, אני וחבר שלי השלמנו, שרבנו, לא זוכר ממה השלמנו, מרב הרל. בקיצר, בטח הבנתם. רגע, בר, הזמנתי אותך? אופק, בר. זומבי. ילד טוב. אחי. בלה בלה בלה, אני לא מאמין. זה לא טוב, בלה בלה בלה. זה אסון טבעי. אסון טבעי, אתה יודע? אתה יודע מה זה אסון טבעי? תקשיבו, מה ש... פאק פאנץ. כן, חברים, אנחנו נעשה פאק פאנץ. אם לא... אם... בהצלחה, בהצלחה. בהצלחה הוא שמע את הבן ניוש. בהצלחוש, בהצלחה וחוש. בהצלחוש. כן, נכון. הייתי מת שיהיה לי כאלה עיניים. I can hear you. איפה זה? יופי. קבום. לא, לא, אל תהרוג, אל תהרוג, אל תהרוג! שיט! לא מאמין, שיט. בטעות אני... מה אני אעשה? זה קרה תקרית, לא נורא, אבל לא נורא. בסדר. כולה! וואי, איפה החלק? מי נקח את החלק? טוב, מי... בוא תשים לי... אני אעשה את הכל, כאילו שאני... תקשיב, אני אראה ל... אני אעשה את הכל, אוקיי? אני מה... צא, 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 צא. יוריצ'ו אוטס. כן, שקט שנייה, אני רוצה לומר להם משהו קטן, פרט קטן. אוקיי, תקשיבו, מתי שמתחילים לצרוח האיש, אתם מתחילים לראות בו או לזרוק רימונים. הנה. יש לי לא זומבי, לא קרה כלום. ראיתם? טוב, אני פותח פה שער. בר, אתה תקנה שאטגן, אתה תקנה שאטגן. לא, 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 לא. טוב, דודי, בוא איתי, בוא איתי. לא דודי, סליחה, אופק. אופק. תקשיב אופק, המצאנו לדודי משהו חדש, כאילו, הוא כאילו, לא יודע מי המציא את זה, נראה לי אייל, בוא. זוז, זוז, זוז! בתחת שלי. זה לא קללה, אמרתי לך זה הקללה.
בוא תפתח פה, אופק, בוא תפתח פה את זה. תפתח פה את זה. תפתח, נו, תפתח את זה. תפתח את זה. תקשיב, אתה צריך לפתוח את ה... נו, איך קוראים לזה? את השער למטה. כאילו... לא את השער, לא את השער למטה. כאילו, כדי לעשות את הריטואל. תעשה את הריטואל. מה? אני לא יכול, למה אתה מתכוון? למה אבל? שלי. נו, עשית את זה, מה יש לך? לקחנו את החלק, יא חמור. יא חתיכת חמור, החלק אצלי. איזה אתה אידיוט. הנה, עכשיו אני עושה את הריטואל. שתוק. אבין יותר ממך, תאמין לי. לא הרגו אותי, אני תמיד שחק עם זומבים. תהרוג, תהרוג את הזומבים. אל תהרוג את הזומבים. כן, אחרי זה הוא ימותו ויעבור רובוט חדש. כן, ברור. בוס. בקלאו, הבוס. הוא בא אליכם, אני לא מאמין. מתי שהוא פתח פה? בואו אליי, בואו אליי, בואו אליי, בואו אליי. שיט, אימאלה. ברח, ברח, ברח. אל תהרוג אותו. אמרתי לך, אל תהרוג אותו. תציל אותי, תציל אותי. תציל אותי כבר. עכשיו תברח, תברח, אני אקח את הבקלאווה. יפה. תן לי את הראש השלישי, באמא שלך. חופשי. אוגו, מקס! עוד פעם אין סטקייל. טוב. כן. עכשיו אל תרגו, אל תרגו עכשיו, אל תרגו עכשיו. אופק, הזומבי האחרון אצלך, אוקיי?
תקשיב. מאחוריך. אולי קצת עכשיו שקט יוטיוב, אבל אנחנו כאילו מתרכזים וכל זה. סיפור שכנונים, סתם. יו, אני הולכת. אביו. בואו. לא, לא, אני אעשה את זה. זה גם קשה. כל עכשיו הריטואלים האלה קשים. טוב, יאללה, אתה עושה את זה. יחננה. לא, לא איתך. אופק, איפה הזומבי אצלך? ברח, ברח איתו, תסתובב איתו. תעשה לו סיור. סיור אמרתי לך. אם אתם לא שומעים אותנו, אז תנו לנו בוסט, סתם. תנו לנו לייק ולייק. אתה גם שומע את עצמך? כן, נכון. פה לא יהיה בוס, אז אל תדאג. תקשיב, דודי, עכשיו תתרחק עם הבוס. תתרחק עם הזומבי. אופק, סליחה. בוא תציל אותו, בוא תציל אותו. אותי. אותו. קח אותו, קח אותו. מדענית פורנו. חינוכי. קח אותו, קח אותו, דודי. אופק. אופק, בוא תפתח פה שער. אני אקח את הזומבי. בוא זומבי יפה שלי, בוא. מי יפה של... אקדח. לא אקבל. אני אוכל להעביר. אופק, קדימה אופק. זו את התשובה. קדימה אופק, אתה יכול, אתה מצליח, ילד של אבא. תתם. מה עובר להברים? ילד שבקלאווה, על מה אתה חולים? מה עובר להברים? יש לך ביס? אימאלי, שיט, אני מת. תרגו אותו. כי תרוג את הזומבי. תציל אותי כבר! אימא לי בקלאווה! אימא לי יאמר לי, הלכן לעזריה לי. יאללה, רוצו, רוצו, רוצו. יאללה, דאבל. לא.
אבל הבקלאווה הזאת היא קשה. יאללה, עשיתי את כל החלקים. יאללה, יפה, כל הכבוד. מי נקח את זה? myself to a position of relative advantage. יאללה, אני הולך לעשות פה. שנייה, עכשיו אני מתחיל. שנייה, אני אמר לך מתי. שתתכוננו, יש הנשקים מוכנים. יאללה, מתחיל. שש, ארבע, ו... חבר'ה, כן, זה הראשון האחרון. כן, זה יחסית ה... כאילו, אם היינו עושים את זה בהתחלה, זה היה הקל. את מי? קדימה. אוקיי, את מי? את מי? את מי? את מי? את מי? את מי? בקלאווה, הרגו אותי, יש! התחלתי! יש, הצלחתי! אבל מתתי באותו זמן. וואח, וואח, וואח! תציל אותי! יופי. זה בוס מטומטם יחסית? זה יחסית בוס מטומטם. בוס מאוד... יאללה בואו. כן. לא ישמעו אותך, לא ישמעו אותך בכלל. יפה. שוק. זוז, זוז. לא, זה אני עוד איתי. I wish I could harness these most magic of spells. רדו, רדו, יש פה אקדח, מישהו רוצה? אני הורד על הריפט. 1, 2, 3, go! צריכה חופשית! יו, זה קטע! תשמעו, חברים יקרים, את המנגינה. נושכות מאוד. חבר'ה, בואו נראה לכם את זה זוז. הבוס אצלי. פשלי. יאללה,
אני שומע את הקטנצ'יק. מקס! עכשיו יהיה עוד קטנים כאלה. את כל הריד, את הפאקה פאנץ', אתם מסיימים את הפאקה פאנץ', אז תעשו מה שאתם רוצים, לא מכריחים אתכם, תעשו מה שאתם רוצים, חברייס. לי אין בכלל ציפור. כן, חברים, הנה היינו מינתי. והנה מפלצת. הנה עוד מקסימו, תתינו, תתינו! דאבל אמו! מה אמרת? מקס אמו! קלפטר... אני אוהב למטה. תקשיבו, אם יש לכם בעיות בסוני או כל אלה, כן, לכו, תתקנו את זה. מי שפה כבר פאקה פאנץ'. יפה. אני לא סובל את חי. כן חברים, אם אתם רוצים את חי, אז למה? תקנו מסטיק או לא יוצא לכם שיקוי, למי יש שיקוי? טוב, יאללה, בואו נלך לעשות שיפור. אני עושה לי נשק. אני עושה את פאקה פאנץ' באקדח. עליתי דרגה. יופי, מי נקח? יפה, כל הכבוד. כן. לא, לא, אני האמת היא די אוהב, אני אוהב אותו. לא, שיט. זה כדור ספגטי. אמא! Nero's family estate is not what it once was.
אני פחד. שיט, אמת. יו! לא מאמין. מה זה פדיחה? ביי ביי חברים, ביי ביי, ביי ביי.